עכשיו זה עושה לייב. כן, אני חכה. הראשון, הכוח חוזר לאנשים. לרדיו החברתי הראשון. אהלן אהלן חברים, צופים, מאזינים יקרים, ברוכים הבאים לעוד תוכנית של חשיבה מנצחת. ערב טוב לכל מי שכבר איתנו, גם בפייסבוק, גם באינסטגרם, גם באפליקציה של הרדיו החברתי הראשון, אז תודה שהצטרפתם. ואני ככה, למי שלא מכיר אותי, אני אציג את עצמי, ואז את האורח שלי כמובן, בינתיים עשית שיתוף לחברים שלך? מעולה. אז לי קוראים עדי טפר, ואני מאמן מנטלי לכדורגלנים ומועדוני כדורגל מקצועיים. בכל מוצ"ש, בשעה 7, אני פה באולפן של הרדיו החברתי הראשון, מנחת תוכנית האירוח, חשיבה מנצחת, שעוסקת בפן המנטלי של עולם הספורט התחרותי. אני מקפיד להביא אנשים מעניינים, תכף. תכירו גם את האורח שלי שהוא איש מדהים, איש חזון, עשה המון דברים, וכאילו, הלוואי ועוד אנשים היו ככה, לוקחים את החלום שלהם והופכים אותו למציאות, ובטח בגיל צעיר. אז את אלעד, אלעד לוין, שתכף תכירו, אני גם פגשתי בהרבה מאוד כנסים מקצועיים, אני יודע שהוא מקפיד על תמיד לקחת את זה לרמה הבאה, את התחום שלו בכדורגל, שהוא די ייחודי ויש לו הרבה מאוד יתרונות. אלעד חי כדורגל, חושב כדורגל, נושם כדורגל, גם חבר טוב. אני יודע על כל מיני מהלכים שהוא הולך לעשות קדימה, יכול להיות שהוא יחשוף את חלקם, אבל זה כבר בחירה שלך, אני לא נכנס לך לתוכניות העסקיות, אבל זה יפה לראות ככה שתמיד יש אופק. אז איש מקצוע שהפך את האהבה שלו למקצוע, והיום נותן הרבה מאוד ערך להרבה מאוד שחקנים. אלעד לוין, אהלן אהלן, כיף גדול להריח אותך. תודה רבה על האירוח, ממש ממש כיף להיות. אז אחרי הפתיח הזה, בטח אנשים ככה מסוקרנים, בוא תספר לנו קצת על עצמך, על הבן אדם, ואז נדבר על הפרויקט, על סוקר סטאר, על מה שאתה עושה. אז ככה, אני באמת תמיד אהבתי כדורגל, מגיל מאוד מאוד צעיר. גם שיחקתי עם מחלקות נוער, קצת מכבי תל אביב, בעיקר הפועל רמת גן מחלקת נוער, והעולם הזה מאוד קרוב לליבי. חוץ מכדורגל, כמובן, אני אוהב לעשות הרבה דברים אחרים, גם לטייל בעולם, לראות עולם. נחשף לתרבויות שונות, ובאיזשהו שלב בחיים גם החלטתי לחבר את הכל ביחד למה שאני עושה היום. אני בכלל מגיע מרקע אחר, מרקע טכנולוגי, אני מהנדס במקצוע שלי, למדתי הנדסה, עסקתי בהייטק המון המון שנים, ובעצם ביום אחד החלטתי לעשות איזשהו שינוי וללכת בעקבות התשוקה, ולעשות דברים שבאמת יהיה להם משמעות ויהיה להם ערך, גם עבורי וגם עבור אחרים. וככה נולד בעצם כל הדבר הזה שנקרא סוקר סטארס. יפה. אז בוא תספר לנו באמת על סוקר סטארס, על הפרויקט הגדול הזה שאתה ככה הקמת, יזמת, עשית. אז ככה, סוקר סטארס בעצם חברה שהקמתי לפני... תתקרב ששמו טוב. בטח. סוקר סטארס חברה שהקמתי לפני 8 שנים. בעצם החברה הוקמה במטרה לקדם את הספורט הישראלי, את הכדורגלן הישראלי, בכלל את הכדורגל הישראלי. גם בארץ, גם בחול. היום אנחנו נוגעים באמת במגוון מאוד רחב של נושאים, אם זה טורנירים, גם בארץ, גם בחול, מחנות אימון בחול, במתקנים הכי יוקרתיים שיש, שנבחרות. השתלמות מאמנים במועדונים הבכירים ביותר, כמו מילאן, כמו אספניול, ועוד כל מיני שמתוכננים לנו לעתיד הקרוב והרחוק.
כל מה שקשור לשחקן האינדיבידואל, מחנות אימון שהם טרומונה, כדי לתת לשחקנים את, את הדבר הנוסף הזה לפני שמתחילים את כל העונה עם הקבוצה, את המחנה אימון עם הקבוצה. גם פה בארץ, מחנות שמאפשרים לכל שחקן, גם אם הוא לא משחק ברמות הגבוהות וגם אם הוא לא רואה את הקריירה שלו בתור כדורגל מקצועי, לבוא ולחוות וליהנות מהכדורגל, כדי שתישאר לו איזושהי חוויה לכל החיים, גם מהעולם הזה. בנוסף, פרויקטים שהם ניהול הפקות ספורט, אם זה עסקים, חברות, ארגונים, עשינו לא מזמן, ממש לפני שהתחילה הקורונה, את ליגת העסקים של תל אביב, שהיה פרויקט באמת מדהים, כל העסקים מכל העיר, ויש בקנה עוד כמה פרויקטים באמת דומים כאלה בערים נוספות בארץ. בכלל הפקות ספורט לכל מיני ארגונים, אם זה ימי ספורט שכוללים ענפי ספורט שונים, זה רק בתחום הכדורגל. אנחנו יודעים לשלב גם המון המון דברים מאוד מיוחדים, אם זה תוצאות ושידורים חיים ותמונות, ומשהו שהוא באמת עוטף את החוויה הזאת למשהו שהוא חוץ מהצד המקצועי, שזה הפוקוס, למשהו שהוא מאוד גם חווייתי. אז מדהים, ואני יכול להגיד לך ככה, יצא שגם דיברנו על שני שחקנים ספציפיים, שהיו אצלך, יצאו למחנה אימונים כזה, בטח אחרי תקופת הקורונה, שכולם היו רבים לכדורגל, והם חזרו מוקסמים. הם חזרו בהיי של, ששם אותם במקום שהם מבינים מה זה בכלל, אפילו, אתה יודע, מקומות שהם יחסית, כן, לא בטופ לבל האירופאי, מבחינת הפסיליטיז, התשתיות, הסדר יום, שאנחנו תכף נדבר על הכל, אני חושב שבזה אתם נותנים הרבה מאוד דרך, ואם בארץ יתחילו לעבוד בצורה כזו מקצועית, כמו שאתם עושים במחנות אימונים, אני בטוח שפני הכדורגל ישתנו לגמרי. אבל כששאלתי אותך לגבי עליך, על הבן אדם, אז משהו שלי חשוב, כן, הרי התחלת איזשהו מיזם. מה גורם לך הכי הרבה סיפוק בפרויקט הזה? וואו, האמת שזה הרבה יותר מדבר אחד. מבחינתי, א', לראות שחקן שהוא מחייך, שהוא שמח, שהוא עושה את מה שהוא אוהב, מבחינתי זה משהו שהוא לא מובן מאליו, כי מי כמוך יודע שיש הרבה שחקנים שמשחקים, אבל לא באמת אוהבים את המשחק, ולא באמת נהנים ממה שהם עושים. אז מבחינתי, קודם כל, שחקן שהוא נמצא, שהוא מחייך, שהוא נהנה, זה הבסיס להכל. לראות שחקנים ומאמנים שמייצגים את המדינה. מבחינתי אין דבר יותר מעורר גאווה להיות בטורנירים שלנו ולראות את הדגלים שלנו מתנפנפים להם עם דגלים של גרמניה ואיטליה ומעצמות כדורגל אחרות. ולדעת שגם הייצוג שלנו הישראלי הוא פה, אם זה בדגלים ובחוברות של הטורניר ובתמונות ובכל מיני מקומות, לדעת שאנחנו שם, שאנחנו חלק מהדבר הגדול הזה ומתייחסים אלינו ונותנים לנו את הכבוד המתאים. לראות גם איך אנשי מקצוע בחול נמצאים בדו-שיח, אם זה מאמנים בזמן השתלמות, או שחקנים אחרים שפוגשים שחקנים מקבוצות צעירות, לראות איך הם מכירים, מתחברים, מחליפים חוויות, מחליפים רשמים מקצועיים, ונהיים גם חברים לטווח הארוך, זה משהו שמבחינתי הוא חלק מהמטרה. לראות שחקנים צעירים שמגיעים למחנות שלנו וחוזרים אחרי שבוע, באמת עם שינוי בתפיסה ושינוי בחשיבה של איך צריך להתנהג בחול, ואיך צריך להתנהג בתור קבוצה, ואיך צריך להתנהג כשאתה מייצג את המועדון שלך, ולהבין איזה דגשים באמת צריכים לעשות, ואת הדברים הנוספים כדי להפוך להיות שחקן טוב יותר, על המגרש ומחוץ למגרש. באמת, יש כל כך הרבה דברים שזה מבחינתי כיף לראות. זאת המטרה בסופו של דבר. ולראות איך אפשר לתרום לכל אחד לקידום שלו, אם זה למאמנים להרחיב את הידע ואת הניסיון שלהם, ולראות קצת איך עושים דברים במקומות אחרים, ואיך מתקנים במקומות אחרים נראים, ואיך מחלקות נראות ובנויות, וגם לשחקנים, לתת להם את האפשרות לשחק במשחק בינלאומי, ולתת להם את האפשרות לשחק מול שחקנים אחרים בעולם, ולהבין שאנחנו נמצאים גם ברמה הזאת, ואנחנו יכולים להתמודד עם הרמה הזאת, ולהבין שבאמת הכל הוא בראש והרבה מנטלי, אם נדע לקחת את הדברים ולטפל בהם בצורה נכונה ולקחת אותם צעד אחרי צעד ולבנות אותם נכון, אנחנו יכולים להגיע לטורניר הגדול הזה שאנחנו כל כך חולמים עליו וכל כך רוצים להיות בו, אם נבין שצריך לשים את הדגש עכשיו לשנים הבאות. זה מדהים, כי כשדיברת אני חשבתי על איזושהי נקודה. הרי אליכם מגיעים הרבה מאוד שחקנים שבחרו לקחת את השירותים שלכם והם ממועדונים שונים. נכון. אבל כשדיברת על החלק של הראש, לפעמים יש איזושהי תפיסה של שחקן שהוא לא במועדון שהוא היה רוצה להיות, או הוא חושב שהוא ראוי לשחק, הוא במרדון קצת יותר קטן, ואז הוא פוגש גם שחקנים עם מועדונים גדולים, ופתאום כולם משחקים על אותו מגרש, ונלחמים את אותו משחק, וזה נותן להם הרבה מאוד תקווה, שאם חבר'ה שלהם משחקים איתם ביחד, והם מצליחים להגיע לתוצאות, והם משתפרים ביחד במהלך המחנה,
אז זה יוצר איזשהו תדר של אני רוצה לקחת את עצמי לרמה הבאה, גם אני יכול, גם אני מסוגל. וזה משהו שאני מאוד מאוד אהבתי, ושאמרתי את זה גם כן משחקנים שהיו אצלכם, שזה יפה. זאת אומרת, הם חוזרים עם אופק מעבר לכל מה שהם רואים. הם מסתכלים על שחקנים בגילם, והם אומרים, וואו, כאילו, אני יכול לעלות לרמות הגבוהות. אם הם, אז גם אני. אז אני גם מוסיף לזה, ואני אגיד לך שבאמת במחנות שלנו, בשנים האחרונות, יש בערך 17, שחקנים מ-17 מועדונים שונים. אוקיי, מכל רחבי הארץ, צפון, דרום, מרכז, באמת לראות אותם על מגרש אחד, הם פתאום מבינים שהם יכולים להתקדם למקום שיותר טוב להם ומתאים להם מבחינה מקצועית, מבחינה חברתית, מכל מיני בחינות, כל אחד עם שלו. ואתה רואה אותם עושים גם את המהלכים האלה בסופו של דבר שהם חוזרים לארץ ועושים את ההתקדמות הזאת, את העוד צעד למקום שהם צריכים להיות, ושם צריכים גם להתפתח יותר טוב. אני מכיר את הקו מחשבה שלך, ואני יודע גם כן, כשאתה מקפיד בכל מחנה אימון כזה לתת אקסטרה וערכים נוספים שאנחנו נדבר עליהם גם בהמשך, אני אשמח באמת שתרחיב בנקודות בשביל שאנשים ידעו שאם יש מישהו שהוא יושב בבית והוא מתלבט האם כן ללכת למחנה כזה או לא ללכת, אז שהם יבינו מה הערכים המוספים שכל שחקן יכול לקבל, וזה גם תלוי תפקיד, ואתם עושים את זה אדיר לדעתי. אני תמיד ראיתי שאתה חי את החזון שלך. אתה walk the talk, גם בכנסים, שאתה לוקח את הדברים המקצועיים ביותר. הייתה איזושהי נקודה לך באופן אישי, כיזם, שאתה החלטת שזה מה שאתה רוצה לעשות בחיים. יש נקודה שבה החלטת שאתה הולך על זה עד הסוף, כי בכל זאת למדת גם הנדסה וגם דברים אחרים. האמת שזה מצחיק, כי דווקא בנקודה בחיים ש... אני עבדתי בהייטק מגיל מאוד צעיר, באמת, נכנסתי לעולם ההייטק מגיל 17 כבר, עוד שהייתי בתיכון, עוד בי"ב, ועבדתי בכל מיני תפקידים ובחברות גדולות בשוק, גם בתחום הסלולר וגם בתחום ההייטק עצמו, ונהניתי והייתי טוב בתפקיד, אבל הבנתי שמשהו שם חסר. אני לא מצליח לממש את מה שאני רוצה מבחינה אישית. ובאמת, דווקא שסיימתי את התואר, הבנתי שמה שאני רוצה לעשות הוא בכלל לא העולם הטכנולוגי, לא טכנולוגי נטו, כי טכנולוגיה באמת משתלבת אצלנו גם היום בעבודה. ולקחתי את המקום הזה בהחלטה של, אוקיי, אני עוזב את מה שאני עושה היום, ואני מתחיל לעשות את הדבר הזה. אבל גם זה התחיל אחרי מקרה מאוד מעניין שהיה לי, שאני הייתי תקופה באיטליה, הייתי בשליחות מטעם משרד החוץ, ושחקתי שם בקבוצה בליגה חובבנים, קבוצה של הקהילה היהודית, אנשים מקסימים, מדהימים, שעד היום מלווים אותי בחיים, גם ברמה החברית וגם ברמה המקצועית. ובאמת שחזרתי משם, זה היה ב-2011 בערך, התקשר אליי מישהו מהקבוצה ואומר לי, תקשיב, אנחנו טסים לטורניר של המכבייה בווינה, אתה רוצה להצטרף אלינו? עכשיו אני כזה, אתה יודע, מה, תספר לי עוד? כן, כל הקבוצה, חברים, נוסעים בערך שבוע, שבוע ו10 ימים, נוסעים, ישנים, כולם ביחד, משחקים וזה, אתה יודע, הדבר הבא שאמרתי לו זה, קח את הכסף שלי, תגידי רק מתי לבוא ואיפה לפגוש אתכם. והחוויה הזאת שינתה אצלי, באמת, זה פתח לי מאוד את הראש, כי בתקופה שלי שהיינו ילדים, כמעט ואף אחד לא טס כמו היום לטורנירים. זה לא היה אפשרי, לא מבחינת עלויות, לא מבחינת טיסות, לא מבחינת מגוון של טורנירים, לא מבחינת אפשרות להיכנס בכלל לטורנירים כאלה. ופתאום, אתה יודע, בגיל, לא יודע, זה היה, הייתי בן 26, משהו כזה, להיות בטורניר כזה עם חברים, לחוות, ליהנות, לכל הארגון, ההפקה מסביב והכדורגל, הבנתי שזה באמת מה שאני רוצה לעשות. ודבר שאני זוכר שעשיתי שחזרתי לארץ, זה לראות אם יש בכלל דבר כזה בישראל. ובאמת שהבנתי שזה לא קיים, החלטתי באמת להרים את הכפפה, לעזוב את מה שאני עושה, ולקחת את הדבר הזה באמת בתור פרויקט שבאמת מתפתח וגדל מיום ליום. מהמם, ולהיות all in עם החזון שלך כמובן, וזה זה מצליח וזה תופס תאוצה בכל שנה ושנה, מצטרפים אליכם יותר אנשים, אתם מוצאים ליותר מחנות אימון, וזה כיף לשמוע. אז בוא באמת נעשה drill down ככה לשטח, בסדר? בוא תתאר לנו מבחינת שחקנים שהם בוחרים להצטרף, כמו שאמרת, שילמו לכם, באים, טסים, הגיעו, מה הם רואים בחול, על מה אתם מקפידים, מה חשוב לכם? בעצם יש... צריך להבדיל בין מחנות שאנחנו עושים ברמת הארגון שלנו, ומחנות שאנחנו עושים עבור קבוצות. עבור קבוצות יש להם את בעצם הצוות המקצועי שלהם, שנותן את כל התוכנית המקצועי, כל התוכנית המקצועית של המחנה, כל מה שהם צריכים. אנחנו כמובן נותנים להם את כל המעטפת מסביב. תמיד אני מסתכל על זה בתור, אתה יודע, פוקוס של המקצועי.
אני תמיד אומר להם, אתם מגיעים לשם, אתם צריכים להתעסק בדבר המקצועי נטו. אתם צריכים לעלות, לאמן, לשחק, לעשות מה שאתם צריכים מקצועית. כל שאר הדברים מחוץ למגרש, בשביל זה אנחנו קיימים. אם זה לדאוג לכם לכדורים ולציוד ולארוחות, ואם יש ארוחות מיוחדות או מישהו שצריך ארוחה כי הוא רגיש לאיזה משהו, אז לדעת שאנחנו מטפלים בזה, הרכב חדרים, שירותי כביסה, באמת כל הדברים האלה, זה המקום שלנו. וכמובן כל המעטפת התיירותית מסביב, אם זה טיסות, מלונות, העברות, טיולים בשעות הפנאי, כל הדברים האלה, אנחנו יודעים ואנחנו דואגים להם, וזה נותן לקבוצות השקט, כי הם יודעים שהם מתעסקים נטו בצד המקצועי, ויש לנו גם נציג שלנו שנמצא איתם כל הזמן בשטח, מהרגע שהם מגיעים לשדה התעופה בארץ, עד השנייה שהם חוזרים לישראל, וזה ליווי מאוד צמוד, וזה מאוד חשוב לקבוצות בכלל, מכל הרמה. סליחה, עכשיו, מצד שני, יש את המחנות שאנחנו מארגנים, ששם, חוץ מכל המעטפת הזאת, מחוץ למגרש, אנחנו נותנים את כל התוכן המקצועי ויוצקים אותו פנימה לכל היום. עכשיו, אנחנו בונים את המחנות שלנו בצורה שהיא יחסית מאוד אינטנסיבית, גם לשחקנים שמגיעים באמת בכושר משחק טוב, זה כסף שהם לא רגילים אליו. זה בין 2-3 אימונים ביום, מתחילים את היום כבר באיזה 7 בבוקר, מסיימים אותו בערך ב-9-10 בערב, 2-3 אימונים ביום, אימון בנייה גופנית, עוד אימון בבוקר על המגרש, עוד אימון צהריים, אחרי צהריים על המגרש, 3 ארוחות, ארוחה שהיא לפני אימון צהריים לשחקנים. אחד הדברים שמאוד חשובים לנו זה העשרה מקצועית, אוקיי, שזה משהו שאנחנו הכנסנו אותו למחנות ממש מההתחלה, לתת להם הרצאה על בסיס יומי בכל מיני נושאים, אוקיי? אם זה תזונה, אם זה אימון מנטלי, אם זה טקטי, זה יכול להיות כל מיני דברים. אני יכול להגיד לך שעכשיו חזרנו למחנה שוערים, היה לנו את אליעד ואת אור המאמני שוערים שלנו, הם עשו איזשהו ניתוח טקטי בחדר, הרצאה של שעה לכל החבר'ה שהיו, לכל השוערים, ואז מיד אחרי זה היו משחקים של ליגת האלופות, שהשחקנים יצאו עם מחברות וניתחו את השוערים של כל אחת מהקבוצות. שאתה יודע, זה מאוד יפה לראות את זה, ופתאום השחקנים מסתכלים על המשחק בצורה שונה, בצורה אחרת ממה שאנחנו סתם יושבים וצופים עם חברים בטלוויזיה. אז מבחינתנו זה משהו שמאוד חשוב. במחנות אנחנו משלבים כמובן, כמו שאמרתי, את הצד החווייתי, אם זה צלם סטילס שמתלווה לקבוצות, כדי שיהיה להם כמובן גם מזכרת מכל הדבר הזה. צילום וידאו זה משהו שאנחנו מאוד שמים עליו דגש, כי הוא משרת בעצם כמה דברים. א', את המזכרת לילדים מהחוויה הזאת שהם יוצאים אליה מהמחנה הזה, וגם ניתוח מקצועי, כי אחרי שצילמנו להם משחק אימון או אימון, אפשר לנתח אותו גם הצוות שלנו, גם כל שחקן יכול לעבור ולראות את הדברים שהוא עשה טוב, עשה פחות טוב, ומקבלים פה עוד איזה כלי להשתפר, וגם בעצם זה מחבר אותנו מאוד להורים בבית. ההורים של השחקנים שנמצאים רחוק מהם ולא יכולים לגשת, אז הם יכולים לצפות מרחוק, גם לראות את הילדים שלהם, גם לראות באמת ולהרגיש בשידור חי מה קורה במחנה. אז מבחינתנו אנחנו מרוויחים את הכל בדבר הזה. ובעצם כל הדבר הזה, זה מה שמתחבר למחנה המקצועי שלנו, שאנחנו עושים אותו כל שנה. וזה מדהים. משנה לשנה באמת המספרים רק גדלים ומוכפלים. וזה כיף לראות שבאמת יוצא מזה משהו שהוא מאוד חיובי לשחקנים. אז כיף גדול. ודיברת גם על ההורים, שיש להם את האפשרות לראות. אני חושב שזה מאוד מאוד חשוב. מה המדיניות שלכם לגבי ההורים שרוצים להצטרף? תראה, מבחינת מחנות שלנו, אנחנו מעדיפים שהורים לא יצטרפו, ולא כי אנחנו לא אוהבים את ההורים, אנחנו מאוד אוהבים את ההורים, זה הורים גם שמלווים את הילדים ודואגים להם, אבל צריך להבין שלפעמים הנוכחות של ההורה פוגעת בילד. והילדים האלה הם ילדים מדהימים, באמת, אני נמצא המון בחול איתם, ורואה אותם וחווה איתם, ויושב איתם גם בחדרים גם בערב, שמשווים יחד עם החברים שלהם, ויושב איתם בין לבין, ואתה רואה איך הם תוך שבוע של מחנה ממש מתבגרים וממש נהיים עצמאיים. פתאום, אתה יודע, אמא שאומרת מה ואיך הוא יחבס ומה הוא יעשה, הוא מחבס והוא מטפל בבגדים שלו והוא מטפל בכביסה, או כל מיני דברים של איך הוא יקום בבוקר לבד, ובסוף היא מגלה שהוא קם יופי בבוקר והוא לא אוכל כלום, ובסוף היא מגלה אחרי זה שהוא אוכל יפה מאוד במחנה וגם חוזר לארץ ופתאום מבקש ממנה כל מיני שינויים בהרגלי תזונה שלו. ביסקוויט ותה. למשל. חטיף אנרגיה. אבל זה משהו שבאמת יפה לראות, כי הם מאוד מתבגרים לבד, ובגלל שהם מבלים זמן עם החברים שלהם בחדר, מתמודדים עם דברים,
הם נהיים טובים יותר, גם על המגרש וגם מחוץ למגרש. אני חושב שהרבה מההורים באמת מבינים את זה ונותנים לילדים את המרחב שלהם, ואלה שלא מבינים את זה בטווח הרחוק, שזה הדבר הנכון לעשות. הייתי בביקור לפני איזה 7-8 שנים במחלקת הנוער של לאציו, ובכניסה למחלקה אתה רואה שלט שרשום, אמא, אבא, תודה רבה, מפה אני ממשיך לבד. וזה בכניסה למתחם אימונים. וזה משהו שהוא מאוד נכון, מאוד מדויק, ואני חושב שאם יעשו את זה גם אצלנו ויקפידו על זה באמת, וזה משהו שנכון, חשוב מאוד שיבוא מהקבוצות, אבל גם, בעיקר מההורים, ברגע שהם יבינו את החשיבות של זה ויתנו לילדים את הספייס, זה יעשה רק טוב. אתה יודע, אני לפעמים רואה בטורנירים משחקי אימון או משחקים תוך כדי שההורים של שחקני התקפה נמצאים ליד השער של השחקן איפה שהם תוקפים, וההורים של ההגנה בשער השני, במחצית הם מחליפים צדדים. בתור מצד אחד ההורים מחלקים את ההוראות, ומצד השני המאמנים מחלקים את ההוראות, זה לא עובד. יש מאמנים לקבוצה, תנו להם לאמן, הם יודעים את העבודה הטוב ביותר, הם מכירים את השחקנים טוב ביותר, את כל השחקנים, הם יודעים מה צריך להגיד, מתי צריך להגיד ובאיזה רגע, תנו להם לעבוד. לגמרי. אני אתייחס רגע לנקודה שאתה דיברת עליה, מנקודת מבט מנטלית, ולמה זה לא עובד. כי מי שעושה את זה, ההורה שנותן לילד שלו הנחיות, כשהילד שלו על המגרש, הוא מכניס את הילד למלכודת. מצד אחד יש את ההנחיות המקצועיות של המאמן, שאם הוא לא ישחק לפי מה שהמאמן אומר לו, אם הוא לא יהיה השחקן של המאמן, אז המאמן גם יוציא אותו. נכון. מצד שני, הוא רוצה לרצות את ההורה, ואז זו בדיוק, על פית השנייה, שהוא צריך לקבל החלטה, ואז הוא צריך לבחור בין, למי עכשיו הוא מקשיב? הוא מקשיב, הוא מתחיל להקשיב להנחיות של אבא, או שהוא מקשיב להנחיות של המאמן, ופה בדיוק, בנאנו סקנד לפעמים, הוא מפספס את הפעולה הנכונה, את תהליך קבלת ההחלטה שהוא היה יכול לקבל, ומה שלא היה יוצא זה היה כנראה הכי טוב, כי זה אינטואטיבי והוא כבר עשה את הפעולות מספיק פעמים, וזהו, זה הסיפור. אז זה יפה שציינת את זה, ובאמת, כדאי לשחרר את הילדים, במועדונים הגדולים אגב עושים את זה, במועדונים הגדולים שעושים פה בארץ, במועדונים הגדולים בדרך כלל מקפידים יותר, יכול להגיד לך שיש קבוצות שנגיד אנחנו רוצים לטורנירים, יש החלטת מועדון שהשחקנים והצוות המקצועי במלון אחד, וההורים המלווים במלון נפרד. ויש מועדונים שגם רוצים שהם יהיו ביחד. עכשיו, זה הכל בסדר, השאלה מה המטרה של הנסיעה. אם היא מקצועית, תעשו את זה מקצועי. כמו ששחקני נבחרות לא טסים וישנים עם בני המשפחות שלהם במלון, אותו דבר. אני תמיד אומר, השחקנים שאני פוגש אותם, אתה יודע, מחוץ למגרש, בחלק הפחות מקצועי, תראו את עצמכם שאתם יוצאים לטורניר, כאילו אתם מייצגים את מדינת ישראל במשחק בינלאומי. אוקיי, ככה זה צריך להיות, ככה הראייה צריכה להיות. אם אתם תכניסו לעצמכם את זה מהראש, כבר בגיל 12, 13, 14, יהיה לכם יותר קל גם שתקבלו זימון לנבחרות, להשתלב יותר בקלות. מעולה. אז זה חשוב מאוד. תראה, הרבה מהחששות של הורים, זה היכולת שלהם להסתדר מבחינת השפה, אתה יודע. אז מה אתה יכול להרגיע את ההורים האלה, מי שיוצא למחנה בחול והוא לא יודע מספיק טוב אנגלית? תראה, אני יכול להגיד לך שאנחנו, במחנות שלנו, גם בחול וגם בארץ שאנחנו עושים, יש לנו כל שנה מחנה שאנחנו עושים ממילן בישראל, ובחול מחנות שאנחנו עושים כל פעם בבית נבחרות אחר, עכשיו זה בבית הנבחרות בסרביה לצורך העניין, אנחנו בדרך כלל לוקחים אנשי מקצוע מקומיים, אוקיי? מקומיים שם, ובארץ יש לנו את הצוות האיטלקי שמגיע, שכמובן זה צוות שלא דובר עברית, דוברים איטלקי, דוברים אנגלית. עכשיו, אנחנו בסופו של דבר מדברים שפה אחת, שהיא שפה של כדורגל. ואפשר קודם כל להבין גם בלי לדבר שפה של כדורגל, מה שמסבירים ורואים דוגמאות על המגרש. ובנוסף, יש גם צוות שלנו שנמצא על המגרש, צוות ישראלי תמיד, שדובר אנגלית ועברית, שנמצא שם לתרגם, שנמצא שם לעזור, שנמצא לתת את ההכוונה המקצועית, והסברים לילדים הקטנים יותר אולי שפחות דוברים את השפה, ככה שמבחינת העברית, אנגלית, מבחינת שפה, אין שום בעיה. זאת אומרת שמסתדרים ומסתדרים טוב. מעולה. אז הנה, זה עוד נקודת הרגעה להורים, אפילו שכולם בחול יש מעטפת, ובוא נדבר רגע על הצוות שלך. איך אתה בוחר את אנשי המקצוע שבאים אתכם למחנות אימונים? בצוות שלנו, באמת, זה מאוד מאוד חשוב לקחת אנשים שהם ב-DNA שלנו. אוקיי? זה אנשים שהם גם חושבים וחיים כדורגל, ואכפת להם לא רק לבוא לעשות מחנה וללכת הביתה, אלא לבוא ולתת ולתרום לילדים, באמת להרגיש שהם השאירו משהו שלהם אצל הילדים האלה. אוקיי? זה הדבר הראשון שבאמת מאוד מאוד חשוב, שאנחנו עושים את הבחירה של הצוות. להאמין שזה אנשים שיכולים לתרום גם מבחינה חברתית, אוקיי? כי צוות בסופו של דבר צריך לדעת לעבוד בצוות ולשתף פעולה, ויכול להיות מאמן גאון, אבל אם הוא לא יודע לעבוד בצוות, אז זה משהו שלא יכול לעבוד.
כמו שאנחנו מלמדים את השחקנים לעבוד בתור צוות בקבוצה, אז אותו דבר אנחנו רוצים שהם יראו את זה גם ברמת המאמנים שלנו. חשוב לי שיהיו מאמנים שידעו לתת את הערך המוסף, אוקיי? שידעו לתת את ההרצאות, ההשערה, או כל מיני דברים אחרים, אם זה בצורה רשמית בהרצאה, או אפילו בצורה שהיא מחוץ למגרש. והגיוון, זאת אומרת, אנחנו מנסים לעשות גיוון שלא יגיעו לנו מאמנים מאותו מועדון, אלא לדעת שיש לנו מאמנים מכל מיני מועדונים שונים, כדי לקחת כמה שיטות אימון שונות, וכמה, אם זה צוות ישראלי, ולערבב צוות מחול, כדי לעשות איזשהו מגוון, כדי שגם לילדים יהיה כל פעם איזשהו גירוי שהוא אחר, ודברים אחרים שהם נחשפים אליהם. מהמם, אז לגבי הגיוון, אני יודע שאתם גם מתאימים את הצוות המקצועי בהתאם לקהל הלקוחות שלכם. לדוגמה, במחנה האימונים שהיה של שוערים, אז הבאתם הרבה מאוד ערך מוסף, אנשי מקצוע שהם ספציפיים לתחום הזה, וזה גם מבטיח להשיג את התוצאה הרצויה מעבר לחוויה באמת, שטסים ויש את כל המעטפת של חול, והכל טוב ויפה. בסוף, אחד הדגישים הכי חשובים שכבר הזכרת כאן גם בשידור, זה שיהיה להם ערך מוסף, שהם ידעו שהם יצאו והם חזרו לארץ עם איזשהו מטען שלא היה להם קודם, מעבר לחוויה, ואני חושב שזה מדהים. בוא נדבר שנייה על תקופת הקורונה. אי אפשר להתעלם, נכון? אי אפשר. אז איך זה השפיע עליכם, על הטורנירים בחול, על כל הפעילות? תודה, אני מדבר על זה בחיוך, אבל התקופה הזאת היא מאוד מאתגרת. היא מאוד מאתגרת, וצריך גם להתייחס אליה ככה. אנחנו ככה קיבלנו את הקורונה ממש בהתחלה, עוד היינו בשלבי הגמר של ליגת העסקים, עוד הצלחנו לקיים את הגמר ולעשות קצת פעילויות. ופתאום הדבר הזה הגיע ונחת עלינו ממש לפני כל טורנירי פסח, שאני מדבר איתך, זה כמויות אדירות של טורנירים ושחקנים, מאות שחקנים שיוצאים לחול, לצערי נשארו בארץ. וזה היה באמת חוסר ודאות מאוד גדול. מאוד גדול מה קורה פה בארץ ומה קורה בחול, ומה קורה בכלל קדימה. אבל אני חושב שבאמת מה שעשינו הכי טוב זה היה קודם כל להבין שזה משהו שהוא זמני. ונסות להמשיך ולעשות את הדברים שאנחנו אוהבים, פשוט בצורה קצת אחרת. והרעיון היה פשוט להמשיך לגלגל את הגלגל. ובאמת עשינו כל מיני דברים שאם אתה שואל אותי אם הייתי עושה אותם, כנראה שלא, כמו טורניר פלייסטיישן, כי הרעיון היה שאנחנו לא מבטרים על טורניר בפסח. מסורת זו מסורת, וטורניר בפסח יהיה. אז אם הוא צריך להיות אונליין, אז הוא יהיה אונליין. ועשינו טורניר שלנו של פלייסטיישן, עשינו איזשהו, בעיה שהתחילו לפרסם שחייבים עטיית מסכות, אז יצאנו בתחרות של מי שעושה את העיצוב של המסכה הכי יפה של מילן, מקבל סט של מילן של המחנה שלנו שאנחנו עושים בארץ. וכל מיני דברים בסגנון הזה. יצאנו עם איזה מוצר חדש של לימי הולדת ואירועים, איזשהו יום צילומי מיוחד, יחד עם גביעים של ליגת אלופות, של היורו, של המונדיאל, יחד עם גביעים, מדליות, גם כדי לתת איזה משהו שהוא מאוד חווייתי, שונה, שמשוייך לכדורגל, שהוא משהו שאנחנו מאוד אוהבים. ובמקביל המשכנו תמיד לתכן קדימה. זאת אומרת, לדעת שאנחנו בנקודה מסוימת נוכל לחזור. ובאמת, אני שמח שהתאפשר לנו קצת, אם זה ליגת הקיץ שעשינו יחד עם ההתאחדות לכדורגל, אז באמת היה לנו איזה חודשיים בערך של כדורגל שמשחקים בכל הארץ, וזה משהו שהיה מאוד כיף גם לפגוש שחקנים ומאמנים שכבר פגשנו בעבר, וגם הרבה חדשים, ולהיחשף להרבה אנשים חדשים ומעניינים. וגם עכשיו, מה שבאמת הצלחנו לעשות בחודש האחרון, ככה להגן מחנות לסרביה, באמת שלושה מחזורים, שלושה סבבים של מחנות אחד אחרי השני, אחד לשוערים, שניים של שחקנים, ובאמת אם סרביה לא הייתה נסגרת והכדורגל בארץ שלה חוזר, גם היו יוצאים מחזורים נוספים שהיו מתוכננים. והרעיון זה היה באמת תמיד להיות בעשייה, תמיד לעשות, תמיד לחשוב, תמיד לנסות להיות מאוד יצירתי. וגם תוך כדי לפתח כל מיני דברים חדשים, כמו הסוקר סטארס קלאב, שזה מועדון שלנו שהוא מיועד לכל הלקוחות שלנו, שזה מאמנים ושחקנים שהיו איתנו בכל מיני פעילויות, שהרעיון זה באמת לתת להם איזשהו בית שמלא בהטבות, גם כספיות וגם חווייתיות, ועוד הרבה הפתעות שיהיו בהמשך. וזה נסות לתת ללקוחות שלנו שנתנו לנו כל השנים, לתת להם משהו חזרה. וגם לעצמנו להמשיך לעשות כל הזמן דברים שקשורים לעולם תוכן שלנו של הכדורגל. מהמם, וגם עשיתם הרצאות בזום, כמו כולם, נתתם הרבה כמובן, מאוד דרך. כמובן, הרצאות בזום, איך שכחתי, מדהים, יחד כן. עם אביב ריין, באמת החלטנו להרים את הכפפה ולגייס את כל אנשי מקצוע שאנחנו עובדים איתם,
גם מחול וגם מארץ, ולעשות הרצאות באמת, בהתחלה זה היה תכנון של פעם בשבוע, וזה איכשהו התגלגל כמעט כל כמה ימים, וזה היה מדהים, הפידבקים היו מדהימים, באמת, מאות של אנשים שהצטרפו אלינו, ושוב, זה היה משהו שהיה נורא כיף וממלא, כי זה נותן תקווה של אופטימיות. נכון, מהמם, אז זה טוב, אתם תמיד בעשייה, תמיד מתקדמים, ללא קשר לנסיבות החיצוניות, ואני מכיר אותך מספיק טוב לדעת, שגם הדברים הבאים שאתם תעשו, וחלקם כבר סיפרת לי, אז הם יהיו מצוינים, טופ לבל. תגיד, אז אם היית צריך להגיד במשפט, בסדר? ממש בקצרה, כי כבר דיברנו על סוקר סטארז המון, מה הייחודיות שלכם? מה אפשר להגיד שיש לכם שאין לאף אחד אחר? תשוקה ולב. זה הדברים שאנחנו שמים באמת, התבלינים, בכל דבר שאנחנו עושים. ואני חושב שכל מי שתפגוש אותו, שיצא לו לחוות איתנו טורניר, מחנה או כל פעילות כלשהי, הוא ידע להגיד לך את זה, כי אנחנו באמת עושים את זה במקום שיש שליחות, ומרגישים את זה ומאוד אוהבים את מה שאנחנו עושים. ואם אתה לא אוהב את מה שאתה עושה, אתה לא יכול לעשות אותו בצורה הטובה ביותר. אז אנחנו תמיד באמת שמים את הלב, את התשוקה ואת כל האהבה שלנו לדבר הזה, ומנסים לתת איזושהי חוויה שהיא בלתי נשכחת, באמת, גם מקצועית, גם חווייתית, מכל הבחינות. מהמם, מרגישים את זה. אני גם דיברתי עם הרבה שחקנים, כמו שאמרנו, וזו הייתה בדיחה פרטית אמנם, של הוגיה ותאו, חטיב ותאו, אבל אני יודע שאתם מקפידים, כי אתם החלטתם על איזשהו סטנדרט ולא תוציאו שחקן לשטח שהוא מאיזושהי סיבה לא מוכן או לא אכל או לא עשה את הדברים שצריך לעשות, כי זה גם הרבה מאוד אחריות שלכם. נכון. אז הסטנדרט הוא גם כן מעל הכל, וזה יפה, אני אוהב את זה. אני אישית מאוד אוהב את זה. תגיד, סוקר סטארס באיזשהו אופן גם תורמת לקהילה? כן, אני מאוד רואה את מי שנמצא בעולם של ספורט ובמיוחד כדורגל כמישהו שיש לו המון כוח, וכוח זה משהו שיכול להיות גם דבר מאוד מאוד חיובי. ואני חושב שהזדהו איתי הרבה אנשים שהם או שחקני עבר או שחקנים פעילים או דמויות מפתח בכלל בכדורגל או בספורט הישראלי, והבינו שבעזרת הכוח החיובי שיש להם יכולים לעשות שינוי אצל המון שחקנים צעירים ובכלל ילדים צעירים שהם לא בהכרח ספורטאים פעילים, ולגעת להם, אתה יודע, בדיוק במקום הזה, בלב, שעשה להם שינוי לכל החיים. וזה מה שאנחנו מאוד מאמינים בו, בגלל זה אנחנו עושים הרבה תרומה לקהילה, שהרבה ממנה היא באמת מאוד נסתרת, שהרבה לא יודעים עליה, ואנחנו לא מפרסמים אותה. אם זה לאמץ כל מיני שחקנים צעירים, אם זה לתרום ציוד שלנו מפעילויות קודמות, אם זה לתרום למי שאין לו, לתת, אתה יודע, גם ציוד למי שאין, לקחת שחקנים מכל מיני חוויות, להפגיש אותם עם שחקנים, לעשות דברים באמת מהסגנון הזה. אני יכול להגיד לך שהיה לי מקרה באמת שהוא מדהים, היינו בטורניר במילאנו, ובדרך כלל יש לנו, כמו שאמרתי, צלם על המגרש, והיה לנו צלם, ואני נמצא איתו גם על המגרש למטה, פתאום אני רואה את אחד ההורים עם מצלמה. ואז אני אומר לו, למה אתה לא יושב בכיף שלך ביציאה? כי, אתה יודע, תשב תהנה במשחק, תקבל לך איזה תמונות של צלם איזה. הוא אומר לי, לא, אני ממש מתרגש. אמרתי לו, מה קרה? הוא אומר לי, אתה לא מכיר את הסיפור שלי? אמרתי לו, לא. אז הוא אומר לי, כן, הבן שלי חזר לשחק, זה המשחק הראשון שלו, אחרי שהוא בערך היה כמה חודשים טובים בבית, בגלל הסרטן. ואתה יודע, אני באותו רגע, בערך שהוא אמר לי את זה, איבדתי עניין במשחק, וישר רציתי לשמוע מה יש לו להגיד ומה מה הסיפור, ומפה לשם זה התגלגל לזה שכן, הם פה, הם באו, והילד גם אוהד את רומא, וממילאן הם נוסעים לרומא, לנסות איכשהו לפגוש טוטי ואת הקבוצה. באותו רגע שהבנתי, אמרתי לו, תן לי רגע לעשות בדיקה, לראות מה אפשר לעשות, וישר התקשרתי באמת לחברים מאוד טובים ומדהימים וקרים ברומא, סיפרתי להם את הסיפור, אמרו לי, תן לנו לעבוד על זה, ובאמת, אני חושב שתוך 24 שעות, התקשרו אליי, אמרו לי, תקשיב אלעד, סידרנו לכם פגישה לילד עם פרנצ'סקו טוטי במגרש האימונים של הקבוצה. תגיעו ביום זה וזה, ואתה יודע, ברגע שהוא אמר לי את זה, זה היה מדהים, באמת, אני הצטרפתי להם גם לנסיעה לרומא, וחוויה מטורפת, אני יכול להגיד לך, גם לי וגם לילד, ועד היום אנחנו בקשר, גם אני והילד וגם האבא, וזה דברים שנשארים לכל החיים, גם לנו וגם להם, ואני בטוח שזה עשה לו הרגשה מדהימה. וזה כיף, תודה. זה היתרון שלנו, ואני אומר, כל מי שעוסק בתחום הזה, תעשו את זה יותר. כמה שאתם עושים, תעשו את זה יותר. ההשפעה היא אדירה, באמת.
מהמם. אז שמענו על הפרויקט הייחודי שלך, שהוא באמת נותן ערך אדיר לשחקנים שבוחרים להגיע איתכם גם למחנות אימונים, וגם כן לקבוצות שאתם נותנים להם שירות. אני אישית כבר שמעתי המון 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 דברים טובים, גם מאנשים ספציפיים שהיו אצלכם, בתור לקוחות פרטיים, וגם עם מועדונים שמקפידים להגיע פעם אחר פעם, ואני חושב שזה הכרטיס ביקור הכי טוב. מישהו שכבר היה פעם אחת ורוצה את הרמה הבאה, רוצה את הפעם הבאה, כבר חולם ובודק את התאריכים, אז זה הכי טוב. אז מהמם, אנחנו נצא לכמה צלילים קטנים, לא נשמע את כל השיר, וכבר נחזור להמשך השידור, אוקיי? אם אתה עייף וסובל מכל, כמובן היא תטפל במחובך. תכין לך קוסטי, תשכיב אותך לישון, אולי תיתן שתלחש בין רגליה. עושה הכל להקל על הסבל, אבל כל כך הרבה אז אלן אלן, כמו שאמרנו, זו לא תוכנית מוזיקה, אנחנו כן רוצים לתת כמה שיותר ערך, שמענו כמה צלילים. למי שפספס את החלק הראשון של השידור שלנו, אז מומלץ ובחום להיכנס, להבין מי זה אלעד שעומד באחורי סוקר סטארס, שזה פרויקט שהוא מדהים, נותן הרבה מאוד השראה, עוזר לילדים כבר להבין איפה הם יכולים להיות בשנייה הראשונה שהם עולים לדשא, נותן הרבה מאוד ערך לשחקנים ואופק, לאיך בכלל נראים מתקנים באירופה וגם למועדונים. ועל הדרך שאלעד עשה, על הבחירה שהוא עשה, שהיא מעוררת השראה, הוא למד משהו אחד, היה בכלל בהייטק, והתגלגל לעשות את מה שהוא אוהב באמת בחיים, ואני חושב שזה זה חשוב, זה מסר שהוא מאוד מאוד חשוב. ודיברנו גם כן על הפעילות של סוקרסטאר, שגם משם אפשר ככה לקחת הרבה מאוד דברים ולהצטרף לפעילות שלכם. אז בוא אני אשאל אותך כמה שאלות כלליות, אתה איש כדורגל, ככה בנשמה, אוהב כדורגל, מה יכול להפוך שחקן כדורגל צעיר לשחקן כדורגל שהוא יותר טוב, שהוא משודרג, שהוא
ממצא את היכולות שלו? קודם כל, הרצון ללמוד ולהתפתח כל הזמן. כל הזמן. אין דבר כזה לעבור יום בלי ללמוד משהו חדש, בלי להתפתח במשהו, בלי לעשות עוד צעד אפילו קטן, חדש, קדימה, לעבר המטרה. אני חושב שזה הבסיס בעצם להכל, הרצון ללמוד ולהתפתח. ייתן לך את האפשרות לרכוש ארגז כלים כמה שיותר גדול להצלחה. ולהבין שכישרון זה חלק שהוא באמת מאוד חשוב, אבל צריך הרבה דברים נוספים. באמת, כל הזמן אומרים וחוזרים, עבודה קשה, עבודה קשה. אבל זה נכון, עבודה קשה, במיוחד בעולם של ספורטאים, עבודה קשה היא משהו שהיא בלתי נפרדת. וצריך להבין שעבודה קשה זה לא רק על המגרש באימונים, אלא זה על המגרש לפני האימון, אחרי האימון, בצד המנטלי, בעוד בצד של התזונה, בצד של שינה טובה. כל הדברים האלה, זה מה שעושים את השחקנים הטובים ביותר שיש. קח דוגמה, שחקן כמו ליונל מסי. אם הוא לא יאכל טוב או ישן טוב, הוא יגיע למשחק עם כל הכישרון שיש לו, הוא לא יוכל לתפקד כמו שצריך. וזה בדיוק הרעיון. לדעת, לעשות ולקחת את כל הדברים האלה, ולעשות תמיד לרצות ולהתקדם. אז זה מהמם. ואני חושב שבתשובה שאתה נתת, יש הרבה מאוד חוכמה, ואני גם אסביר, כי יש אנשים שאומרים, אני כבר יודע הכל. שחקן שבא, גם אם הוא הכי טוב בקבוצה שלו, אבל בתפיסה שהוא כבר יודע הכל, אז הוא מפסיד את כל האפשרויות האחרות, כי הוא לא פתוח לשום דבר חדש. ושחקן שהוא רעב, שהוא רוצה ללמוד, שהוא מסתכל, כמו שאמרת, בערבים, שעשיתם את השיחות וידאו ולימדתם לפי תפקידים ושרתם בצורה משמעותית מבחינת כדורגל את הרמה הבאה של השחקנים, שחקן שפתוח ללמידה, הוא קולט, הוא רואה, והוא יוצר את זה אצלו. באופן טבעי, ככל שיעשה את זה יותר פעמים, על ידי חזרתיות. זה מדהים. דיברת גם על כישרון. כישרון זה בעולם המנטלי. חלק שממנו אני מגיע, זה רק נקודת ההתחלה. זאת אומרת, הרבה מאוד שחקנים התחילו לשחק כדורגל, בשלבים הראשונים באמת ראו מי הפס לו יותר טוב, למי יש קצת ראיית משחק וזה. ככל שהם מפתחים את זה, אתה אמרת עבודה קשה, בעולם המנטלי זה נקרא מאמץ מוכוון. שחקנים יודעים מה החוזקות שלהם, הם רוצים להשלים את הפערים האלה שאנחנו מדברים עליהם, התחלנו את השיח הזה ממקום של למידה, ואז כשהם פתוחים באמת והם יכולים כל פעם ללמוד עוד משהו חדש, כמו שאתה אמרת, ברמה היומית, בסוף הם הופכים להיות באמת השחקנים שיגיעו לגדולות, וזה יפה מאוד ומדויק, אני מאוד מאוד אוהב את זה. ובואו נדבר רגע על תכונות, כי העולם המנטלי עושה גם במחשבות, גם ברגשות, הוא שואף ליצור איזשהו איזון, נכון? אז על איזה תכונות, כן, אתה רואה את זה הרבה אצלכם במועדון, כי בזמן קצר עשיתם יוצאים לשבוע, כל אחד מביא את האישיות שלו. מהן התכונות שאתה חושב ששחקן כדורגל בשביל להגיע לרמות הגבוהות צריך לפתח או שצריך להשקיע בו כבר בגיל הצעיר ולשים על זה דגש? להכיר אופקים באופן כללי, כי אם אתה תהיה חכם מחוץ למגרש, אתה תהיה חכם גם על המגרש. לגוון, לדעת שאתה נכון שאתה מייעד לעצמך קריירה בתור כדורגלן, אבל לדעת להיות טוב גם מענפי ספורט אחרים, לפחות לנסות ולהתאמן בהם, כי זה תורם המון. ואתה יודע, ראיתי את זה המון שעשינו במחנה משחק כדורסל פה, או איזה משחק טניס רגל, או כל מיני דברים כאלה. אתה רואה מי שבולט פה ופה ופה, אתה מבין שיש פה משהו שהוא עשוי מחומר אחר. כאלה שבאמת עומדים בזמנים. עמידה בזמנים זה משהו שלספורט זה מאוד חשוב. כי אם יש לך את המשמעת העצמית שלך, אתה תעמוד גם בזמנים, תגיע בזמן לאימון, אתה תשים את הכביסה שלך בזמן, אתה תגיע בזמן לחדר אוכל, כל מיני דברים קטנים כאלה שבסופו של דבר מרכיבים משהו שהוא מאוד מאוד גדול. אני חושב שאלה דברים שבאמת מאוד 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 חשובים להצלחה של שחקן ולגרום לו להתבלט גם על פני אחרים. יפה מאוד, אז דיברת כאן בגדול על להעלות את הסטנדרט של השחקן, כי אם מדברים על זמנים, השחקן שהוא בסטנדרט גבוה, הוא לא יכול להרשות לעצמו לאחר, להפך, הוא יקדים, ודיברת על עוד נקודה שהיא מאוד מאוד חשובה, לצערנו בארץ לא מיישמים אותה, בארצות הברית או בחוץ לארץ מקפידים מאוד. אז עד גיל 15 בארצות הברית, לפי תוכנית הלימודים, כל שנה הילדים מתמחים בענף ספורט אחר, יש להם שנה, פעם בייסבול, פעם רוקבי, פעם כדורגל, פעם כדורסל, ואז זה יוצר אצלם את ההישגיות, את מה שאנחנו חפשים בספורט, את אותה מסגרת שהיא מאוד מאוד חשובה לפיתוח האישיות של השחקנים. וזה פחות תחרותיות, כי פה, אם מתמקדים רק בענף ספורט אחד, כמו שאמרת, אז משלמים שני מחירים. האחד, ברגע שעובדים ביותר מענף ספורט אחד, אז אתה מקבל מגוון תנועות או חשיבה
שהיא חשיבה מענף ספורט אחר, ואז כשאתה מתמקד בכדורגל, אתה, זה בא באופן טבעי. והדברים החשובים באמת הם, אתה יודע, כל הדברים שאתה אמרת של המשמעת, של הסטנדרט, של הרמה הבאה, שאת זה מקבלים ממש דרך עבודה בתוך מועדון מסודר, או דרך מה שאתם עושים. אגב, גם ענפי ספורט האחרים, בסופו של דבר, מונעים שחיקה ומונעים פציעות. כי אם אתה תתאמן כל יום רק על כדורגל, רק על כדורגל, התנועות הרגילות שאתה עושה בכדורגל, אתה תגיע לשחיקה הרבה יותר מהר, משל אם אתה תעבוד על הרבה ענפי ספורט אחרים ותנועות שונות ואחרות ממה שאתה רגיל, וזה נבדק ורואים שזה מוריד את כמות הפציעות, את האחוז של כמות הפציעות. נכון, כי כל ספורט עובד ומחזק שרירים אחרים, וזה יוצר מגוון רחב יותר של תנועות, זה נכון ומדויק, יפה מאוד. תגיד, אז מה התסכול, האתגר הכי גדול של שחקנים שאתה חווה, חבר'ה שיוצאים איתכם למחנות אימונים, מקבוצות הנוער, בטוח שגם יש שיחות אישיות וחבר'ה נפתחים. אז ממה שאתה שומע? תראה, אתגרים זה, אתה שומע הרבה על שחקנים שלא מצליחים לממש את הפוטנציאל שלהם. שתמיד אמרו להם, יש לך פוטנציאל, יש לך פוטנציאל, אבל אתה יודע, אני תמיד אומר, העלית בעיה לצורך העניין, אם מימוש פוטנציאל, אין בעיה, אז בוא תשים על השולחן גם פתרון. להגיד לשחקן שאתה לא מממש את הפוטנציאל, זה 50%. ה-50% השני, תוכל לממש אותו בעזרת ככה וככה וככה, מהיכרות שלך עם השחקן, ולהבין מה הוא צריך לעשות כדי לממש את הפוטנציאל שלו. אז אני חושב שהרבה מאמנים צריכים יותר לתת את הדגש לשחקנים על מה לעשות. זאת אומרת, מצד אחד להציג להם את החולשה, הבעיה, או לא משנה איך תגדיר את זה, מצד שני להגיד להם איך אתה יכול לטפל בזה. כמו סוג של רופא, שאתה הולך אליו, הוא מאבחן לך את הבעיה, הוא מציע לך או כדורים, או טיפול, או פיזיותרפיה, או צילום, או לא משנה מה, על אותו עיקרון. ושחקנים שצריכים לפעמים להבין שהם צריכים להיות במקום אחר, בקבוצה שאולי מתאימה להם יותר ברמה. אוקיי, יש שחקנים שנמצאים במועדון שפחות מתאים להם, או חזק מדי עבורם, עבור השלב שנמצאים בו כרגע, מבחינת התפתחות. לפעמים צריך להבין את זה שאפשר לקחת צעד אחד אחורה, כדי אחרי זה לעשות 15 צעדים קדימה. ומי שמבין את זה ויודע שזה משהו שהוא אפשרי, ויש המון דוגמאות של שחקנים כאלה, כמו ערן זהבי למשל, הבינו שזה אפשרי. גם התפתחות שהיא בגיל קצת יותר מאוחר, וזה בסדר, זה לא דבר רע. לגמרי, נכון מאוד. אז אם דיברנו על פוטנציאל, אפשר לעשות שידור שלם על פוטנציאל, אבל שחקן אמיתי שיש לו את התדר הזה, כן, של ווינר, הוא לא מגיע למיצוי פוטנציאל אף פעם. זה אחד השקרים שקיימים, כי שחקן שהכניס כבר שני גולים, רוצה את השלישי. יותר, נכון? תמיד. הוא תמיד רוצה יותר. עוד. אז כל בן אדם שאתם אומרים לו, אתה לא ממצא את הפוטנציאל שלך, כמו שאמרת, אתה לא נותנים לו את הפתרון, אלא אתם מציגים לו רק את הבעיה, זה רק מוריד אותו קצת, אוקיי? והוא לא יודע מה לעשות עם זה. אז כדאי להפסיק להשתמש, הוא לא מממש את הפוטנציאל שלו, הוא כל מיני דברים שגם ההורים אומרים, אתה יכול יותר, אתה יכול יותר, תנו לו את הכלים, תעזרו לו באמת מה הוא צריך לעשות, 1, 2, 3, פרקטית, מעשית, בשביל לייצר את הרמה הבאה. גם אם זה אומר ללכת למחנות אימונים ולהשתפשף ולהכיר עוד חבר'ה אחרים, ולדעת מה עושים גם במועדונים אחרים, כי יש גם קשרים חברתיים שמאוד מאוד עוזרים מחוץ למועדון, בשביל ששחקן יוכל להבין איפה הוא בכלל, ביחס לכדורגל ובכלל. ויותר טורנירים, אגב. זה שואל התפתחות והתקדמות של שחקן. אתה יודע, אני פוגש בחול המון המון מאמנים מקבוצות בכל הרמות. ברמה של צ'לסי, יובנטוס, מילאן, ארסנל וכאלה. עד לקבוצות באמת קטנות שלא ידעתי שהן קיימות בכלל. ההבדל בינם לבינינו זה הכמות טורנירים שהם עושים בשנה. עכשיו, אני יודע, אנחנו נמצאים בישראל, אנחנו לא יכולים לקחת אוטובוס ולנסוע למקום ולעשות טורנירים לצערי. אולי מתישהו זה יקרה, אבל נכון להיום זה לא אפשרי. אז זה הרבה יותר קשה. אבל צריך להבין שזה גם משהו שהוא מאוד בעייתי, ואולי לעשות אותו יותר פה, כי כשאתה עושה משחק ליגה, כשאתה עושה משחק במסגרת טורניר, זה שונה לגמרי. בפן המנטלי, ברור לך שזה משהו שהוא מאוד שונה, לתרגל פתאום משחק בטורניר שהוא נוקאוט, שאתה יודע שאם אתה מפסיד אתה מודח מהטורניר, או דברים כאלה, זה משהו שהוא מאוד חשוב לתרגל אותו, כדי שנגיע לרגע שאנחנו במשחק של עלייה ליורו, למונדיאל, אנחנו נדע לעמוד בזה, אתה יודע. כמו שצריך, ולא לבכות אחרי זה שלא הצלחנו ולא הגענו ולא עשינו. זאת אומרת, יותר טורנירים, יותר תרגול של הדבר הזה, בעצם זה תרגול, זה הכל. שזה חשוב מאוד, וזו רק אחת הסיבות אולי שבאמת הכדורגל בארץ, הוא רחוק ממה שקורה ברמה האירופאית, הרי אנחנו לא באמת ניקח כאן אוטובוס וניסע לבחרין, נכון? נקפוץ פה מעבר לגבול ללבנון אולי. עוד לא. מה... עוד אתה יכול להגיד שככה, אתה יודע, משאיר אותנו יחסית לרמה באירופה?
קצת יותר... תראה, אני רואה דווקא שבטורנירים שאנחנו משחקים בחול, יש קבוצות שלנו, ישראליות, מדהימות, שעומדות יפה מאוד מול שחקנים אחרים. ואתה יודע, יש איזושהי נקודה שהפערים פשוט נהיים גדולים וגדולים יותר. צריך להבין באמת מה הבעיה שם ולמה זה קורה. אני חושב שזה יכול להיות מכמה סיבות, אבל בסופו של דבר זה גם אולי גנטי, גם הקטע הפיזי, של להבין שאולי הם ברמה הפיזית אנחנו לא כמו האירופאים, צריך להבין איך אנחנו כן מחפים על זה. ואתה יודע, שחקן כמו מנור סולומון, זה דוגמה מדהימה. הוא לא מאוד גבוה, והוא לא מאוד גדול מבחינה פיזית, אבל הוא שחקן מדהים, והוא עובד מאוד קשה. ואם נבין שזה המודל שאנחנו צריכים לייצר, ולהשקיע יותר במודל כזה, אז אולי זה מה שהוביל אותנו יותר להישגים. גם ברמת הקבוצות, גם ברמת הנבחרות. יפה, אז אולי דווקא בנור סולומון, או חבר'ה אחרים שכן משחקים בחול, מראים את הפערים שיש בין החלק הפיזי, שאי אפשר לבוא ולהגיד שבישראל אנחנו לא מצליחים כמו באירופה בגלל החלק הפיזי, אלא לקחת את זה לחלק המנטלי. כי הנתונים הטבעיים שלו, של רן זהבי או של כל מיני שחקנים אחרים, הם לא זלטן, איבראימוביץ'. זלטן יש רק אחד. נכון. אז, ועוד בחברה אחרים, אתה יודע, גרית בייל ועוד כחברה נכון. אחרים שהם, אין מה לעשות, יש להם נוכחות פיזית. אנחנו לא כאלה, נכון, מבחינה גנטית, אבל עדיין יש משהו נוסף, אחר, שונה, כאן בארץ, שזה יכול לקחת אותנו לרמה הבאה, אפשר לדבר על זה המון, אפשר לעשות על זה שידורים שלמים. זה יכול להיות מרמת התשתיות, כי כמו שאמרת, יצאתם למחנה אימונים בסרביה, ושם אתה כבר, גם אם זה מקום קטן יחסית, מבחינת המועדון, רואים את ההבדלים ביחס למה שיש כאן נכון. בארץ. אין לנו מספיק מגרשים בארץ, זה בעיה שהיא ידועה. כל מועדון יגיד לך שאין לו מגרשים, אין לו מספיק זמן דשא, והוא היה רוצה יותר. אתה יודע, אני הצעתי כבר הרבה רעיונות בעבר, כל בניין חדש שבונים, לעשות שם עוד קומה עם מגרש, או להרים בניין קומות רק של מגרשי כדורגל. אתה יודע, זה דברים שאפשריים, צריך להיות יצירתיים מספיק ולהבין איך אפשר לעשות את זה, ולגרום לדבר הזה לקרות. כי אם זה משהו שהוא מהווה מכשול, אם אנחנו רוצים להתקדם, באמת שמים את הספורט בתור מקום שאנחנו רוצים להצליח בו ברמה הלאומית, אז צריך להקציב לזה את המחשבה לפני הכסף, ולמצוא לזה את הפתרון המתאים. הלוואי. באמת הלוואי. שתהיה איזושהי תוכנית, שתיקח את זה ברמה הלאומית, שלב אחד קדימה, ולא רק את הכדורגל, אלא בכלל הספורט, ולהפוך אותו למשהו שהוא חלק מהתרבות, והיום אנחנו רחוקים משם. ואני גם בטוח, אגב, שבכל מועדון שהיום יש מגרשים, תמיד אפשר לייצר עוד מגרש סמוך. יש מלא מקומות כאלה בארץ. נכון. וגם אם לא, אז עדיין, לחבר'ה היותר צעירים, אפשר לייצר שטחים שבהם אפשר להתאמן, או חציי מגרשים, או רק לכושר. יצירתיות. כן, לחלקים הפיזיים, אז באמת אפשר לעשות את זה, והלוואי ונהיה שם. אתם עובדים הרבה מאוד על החלק הפיזי במועדונים, במחנות אימונים שלכם, ובעבודה שאתם עושים עם מועדונים. ואני ככה, מה שמעניין אותי באמת, זה לחפש את הדקויות בפן המנטלי. אוקיי? מה לדעתך, עד כמה חשוב? אני אשאל את זה ככה, כן? הפן המנטלי בשביל שחקן שרוצה לשחק ברמות הגבוהות. מאוד חשוב. לא רק ברמות הגבוהות, אלא בכלל בכל הרמות. בכלל הרמה המנטלית זה משהו שצריך לשים עליו יותר דגש, ואנחנו רואים את זה בשנים האחרונות בארץ, יותר תחום שמתפתח וגדל, ומתחילים להבין כמה זה חשוב, ולשלב מאמנים בקבוצות, ושחקנים כבר מבינים את החשיבות, ו... מתחילים לעבוד בצורה קבועה, כי כמו שאמרתי קודם, זה להבין שהכדורגל, ההצלחה, היא לא רק כישרון על המגרש. צריך להבין שיש הרבה חסמים של שחקנים, שאם לא יעבדו איתם עליהם, כל אחד בצורה אינדיבידואלית, וזה מאוד קשה לעשות שיש לך גם מאמן אחד, אפילו, עם קבוצה שלמה, כל עוד לא יעבדו איתם, יהיה מאוד קשה להתקדם. כי אם אין לך את הארגז כלים, אתה לא יודע מה לעשות. אז אני מאוד חושב שזה חשוב. אתה יודע, כמו שאנליסט זה מאוד חשוב לקבוצה, וזה מאסט, גם מאמן מנטלי זה מאסט לקבוצה. זה משהו שברמת הקבוצות צריך להבין יותר ולתקצב אותו. אתה יודע, גם מאמנים, בסופו של דבר רגילים, יש מאמנים מדהימים בארץ, באמת, אני נחשף כל הזמן לעוד ועוד מאמנים חדשים שלא הכרתי, שהם ברמה האישית הם מדהימים ומקצועית גם אותו דבר, ומועדונים צריכים להבין שזה המשאב הכי יקר שלהם. המאמן הזה הוא זה שמתווה את הדרך ומחנך ומראה לילדים מה צריך לעשות, לפעמים אפילו יותר מההורים, והוא צריך את הצוות שלו לידו. כי לבד אי אפשר. כמו שקבוצה, שחקן לא יכול לנצח משחק לבד, גם מאמן לא יכול לנצח משחק לבד, והוא צריך את הצוות המקצועי לידו.
ומאמן מנטלי זה משהו שהוא מבחינתי הוא חובה. אני רואה את זה הרבה בחול. אין מועדון שאין לו את הדבר הזה. כאילו, זה לא קיים. בטח שלא המועדונים הגדולים. אם דיברת על המועדונים הגדולים, ששם מדברים על הד קואוץ', על מישהו שבאמת יוביל את הצוות, הרבה פעמים גם הוא צריך מאמן מנטלי שיעזור לו גם להעביר את המסרים וגם כן לחדד את הדקויות מול השחקנים בגלל הסמכות שהוא. הוא יכול להיות מוכשר, הוא יכול להיות אדיר, הוא יכול להיות תקשורתי בצורה בלתי רגילה, אבל עדיין מעצם מי שהוא כמאמן ראשי, אז רמת הפתיחות של השחקנים היא בעייתית. והרבה פעמים הוא גדול. נכון, והוא גם הרבה פעמים לא יודע באמת לעשות את התהליכים. בוא נודע על האמת. נכון. בצורה שהיא תעבור בחלק ותוביל לתוצאה שהוא רוצה, וגם אצלו זה יותר תסכולים, ומאמן מנטלי נותן שירות באמת גם בכל הרמות, גם לצוות המקצועי, גם למאמן, וגם לשחקנים. בוא נדבר עוד פעם בקצרה על ההורים. אוקיי? דיברנו בהקשר של מחנות כן. אימונים, ופה בארץ, אתה יודע, זה ככה, ההורים די מתערבים, נכון? עד כמה, כן. לדעתך, עד כמה לדעתך הם מפריעים לילדים שלהם, או מקדמים את הילדים שלהם, הורה שהוא באמת מתערב ברמה היומית, שהוא לוחץ, דיברנו על ההורים שצועקים מהצד השני של הגדר. תראה, אני חושב שהורים צריכים להבין שאם הם שולחים שחקן למועדון, הם צריכים לתת למועדון, לתת לו את הטיפול המקצועי. בסדר, בשביל זה המועדון שם. בשביל זה הוא נמצא עם מאמנים שעברו הכשרה ויש להם ניסיון, ולמדו ויודעים בדיוק את העבודה כדי לתת את מה שהילד והשחקן צריך לקבל. אם אתה שולח את הילד ואתה נותן לו בסופו של דבר את ההכוונה המקצועית בדרך בא אותו לאימון ובדרך חזרה הביתה וישר אחרי המשחק או מהגדר או מהיציאה, אז פספסת את הנקודה. תנו, אני תמיד אומר, תנו לילדים שלכם את הזמן שלהם לבד או עם הצוות המקצועי, עם שחקנים אחרים, כי רק ככה באמת אפשר להתפתח ולרכוש את הכלים שהם צריכים כדי להצליח. כי היום אתם פה איתם, מחר הילד הזה משחק בחול, והוא לבד. או מחר הילד הזה מגיע לקבוצה חדשה, והוא קודם כל לבד. הוא צריך ללמוד להסתגל ולעשות את הדברים האלה בעצמו. ואם הם יתנו להם, הם יבינו עד כמה הם יכולים לבד. מהמם, וגם כן צריך לקחת בחשבון שההצלחה בנויה מהרבה מאוד פעולות שאותו ילד עשה, כי זו החלטה שהוא קיבל, ואחר כך, אתה יודע, הוא התחרט. שהוא עשה את זה, או שהוא מבין שהוא טעה, ואז הוא מנתח את זה, והוא חושב מה הייתי יכול לעשות אחרת, ודרך זה, וברגע שההורה מתווה קו מחשבה, אמרת נכון. קודם, מתערב מקצועית. אז זה לא בהכרח מתערב מקצועית, אלא זה מתערב נקודה, כי ההנחיה של מה להגיד לילד ברגע האמת, או להחליט בשבילו מה נכון, הרבה פעמים מסבך את הילד, וגורם לו לדיסוננס על המגרש, וזה גם יכול, מבחינת המאמן, להביא איזושהי בעיה, ורק הילד יפסיד מזה, אז חבל. אני יכול להגיד לך שהיינו בטורניר, והיה משחק של ברצלונה באותו זמן נגד אחת הקבוצות שלנו, מכבי חיפה לדעתי, ואתה יודע, אחת ההורים, אחת האמהות מהיציאה, צעקה איזה משהו כזה לכיוון הילד. המאמן עשה חצי סיבוב אחורה, רק להסתכל. מאותו רגע, היה דממה ביציאה. ההורים שם מבינים שאם הם יתערבו, פשוט לוקחים ומוצאים את הילד מהקבוצה. והדבר הזה פוגע בסוף של דבר לא רק בילד שלהם, אלא גם בילדים אחרים. מאמן. אז דיברנו על הרבה מאוד תוכן, על עולם הכדורגל, נצא לכמה צלילים, נחזור, ונעשה שאלות מהירות. כל מה שאני אשאל אותך, הדבר הראשון, כן, הכדור הראשון שיושב במחסנית, אתה יורה אותו, יאללה. ונראה מה יצא לנו. אז תשארו איתנו, כמה דקות חוזרים.
אהלן אהלן, אז למי שהיה איתנו מתחילת השידור, כבר מכיר גם את אלעד, שהוא אלוף בלקום ולקום ולקום ולקום, וכל פעם הוא יצר את הרמה הבאה ואת הפרויקט, ולא חשוב מה היו הנסיבות החיצוניות, גם זה קורונה, תמיד היה את הדבר הבא, ועם הפנים קדימה, שתכף אולי שהוא יחשוף או לא, אבל אני כבר יודע על כמה מהלכים עסקיים. בכל אופן, אתם כאן איתנו ברדיו החברתי הראשון, תוכנית חשיבה מנצחת שעוסקת בפן המנטלי של עולם הספורט התחרותי. אתם יכולים לראות את התוכנית גם באפליקציה, גם באתר האינטרנט וגם בפיד שלנו, ואחר כך גם נעלה אותה ליוטיוב. לדעתי היה שידור מדהים, נתן הרבה מאוד דרך שקשור לכדורגל, סיפר על הפעילות של סוקר סטארס בכל הרמות, אז באמת כדאי ככה לחזור להתחלה ולהקשיב. וגם כן דיברנו על כדורגל בכלל, באופן כללי, על איך אפשר להתקדם מבחינת שחקן שרוצה לעלות לרמות הבאות, לרמות הגבוהות, קצת כישרון, קצת פוטנציאל, כל הדברים. קצת מהכל. קצת מהכל, אז כדאי. עכשיו, מה שנעשה זה ממש מעט שאלות. אני שואל, כל דבר שאתה אומר זה כנראה הכי נכון, ובוא ככה, בוא תגיד לנו מה זה כישלון בעיניך. לא לנסות. מדהים. לא לנסות. אם אתה לא מנסה, זה מבחינתי כישלון. צריך לנסות. כמו שדיברנו גם, אתה יודע, קודם, במקרה הכי גרוע אתה תצליח. נכון. נכון, מקסימום אתה תצליח, מדהים. אז באמת כישלון, הרבה אנשים שהם לא ראו את השידור שלנו, לא שמעו והכירו אותך, מייחסים את התוצאה הסופית, ואנחנו לא רוצים שזה יקרה, ומה שאתה אמרת, לנסות עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. ויש כאן גם עוד איזשהו סוד קטנטן, שמי שלא עושה, בסוף גם יש לו חרטה. מי שעושה ולא מצליח, הוא נקי מבחינה מצפונית, הוא יכול להתקדם, אז זה מדהים. מהי הצלחה בעיניך? וואו, לדעת שעשית את המקסימום, באמת את המקסימום, את הכל, כדי להצליח, כדי שההרגשה שלך תחשב כהצלחה. לא הסביבה, אלא ההרגשה האישית שלך. מהמם, אז לא הסביבה ולא התוצאה הסופית, תגדיר אם הצלחת או לא הצלחת, אם השתפרת, אם למדת על עצמך משהו. אם בפעם הבאה, גם אם עשית טעות, לא תעשה אותה בפעם הבאה, אז הרווחת והצלחת, וזה יפה מאוד. האם לדעתך כל אחד יכול להיות שחקן כדורגל מקצועי? אני אומר, שחקן כדורגל מקצועי זה מישהו שגדל בתוך התעשייה ובסוף גם משלמים לו כסף. מה אתה אומר? אני חושב שכן צריך איזשהו כישרון כלשהו בסיסי במשחק. אני בטוח שיש כאלה שגם לא נולדו ממש עם הכישרון ובעזרת עבודה קשה כן הצליחו לייצר לעצמם את היסודות הטובים, טובים פלוס כדי להצליח. אתה יודע, זה מחזיר אותנו למה שאמרנו בהתחלה. צריך לנסות. צריך לנסות ולראות. מי שבאמת ירצה, אני מאמין שהוא גם הצליח. זה, לבוא אחרי זה עם המון תירוצים זה מאוד קל. אני לא מדבר על פציעות קשות ודברים כאלה. אבל מי שבאמת ירצה ומי שעשה את הכל, הכל, הכל כדי להשיג משהו, הוא גם בסופו של דבר ישיג אותו. מאמן, אז נכון, אז תלוי איפה הפוקוס. אם דיברת מקודם על ייעוד, על איזושהי מטרה שבן אדם משיג לעצמו, עם מאמץ מוכוון, עם עבודה נכונה, עם אנשי צוות שתומכים, יש סיכוי שבסוף הוא ייקח את עצמו, אם הוא מספיק רציני ומעלה את הסטנדרט כמו שדיברנו מקודם, הכי גבוה שהוא יוכל. לא כולם יהיו מסי, לא כולם יהיו כמו שחקנים אחרים שזרקנו כאן בשידור את השמות שלהם, אבל הוא כן יוכל להיות הכי טוב שהוא יכול וליהנות מכדורגל. אז הכי חשוב ליהנות. נכון, בהחלט. להיות בריאים וליהנות. זה הולך ביחד. היום כן. בסדר. תגיד, מה לדעתך תוקע את רוב השחקנים הצעירים ולא מאפשר להם להתקדם לרמה הבאה או לרמות הגבוהות? אני חושב שדבר שהם לא מאמינים מספיק בעצמם, ביכולות שלהם, זה דבר ראשון. ברגע שהם יבינו שהמון תלוי בהם ולא במאמן שכרגע יש להם, או אולי בהורים, או במועדון שנמצאים בו, או בקבוצה, או בסביבה שהם נולדו, וינסו לקחת השראה במקומות אחרים, ומשחקנים אחרים בעולם, שאתה יודע, היום עם האינטרנט והפייסבוק וגוגל, אתה יכול לדעת את הסיפור חיים של כל שחקן, ולהבין מאיפה הגדולים ביותר צמחו והגיעו. בגלל שהבינו את כל הדברים האלה, זה מה שעושה את ההבדל. לגמרי. אז בואו נגיד מילה על אמונה. בסדר? אמונה זו איזושהי החלטה שבן אדם קיבל על עצמו והפך אותה לאמת, בלתי ניתנת לערעור, סוג של משהו שהוא ירק ובל יעבור. ואז הוא לא רואה אותה. ברגע שהוא קיבל את ההחלטה הזו, היא כזו חזקה שלפעמים היא סוג של פילטר לקבל או לשלול דברים. ואנשים לא מודעים לאמונות שלהם ברוב המקרים, זה שייך לפן המנטלי, אפשר לעשות את זה יחסית בקלות, איזון בין שכל לרגש, לקחת את החלק הפיזי לרמה הבאה, זה בהחלט על ידי מה שבן אדם אומר לעצמו. אם הוא יגיד לעצמו אני לא יכול, אז ככה יראו הפעולות שלו על הדשא. אם הוא יגיד לעצמו אני יכול, אני ראו, אני מסוגל, אני מקצוען, אז בום, יראו שחקן שהוא מסוג אחר, והכל על ידי האמונות הפנימיות שלו. אז ממש אהבתי את הדוגמה הזו. תגיד,
ילד שמפסיק ליהנות מכדורגל, לא חשוב באיזה גיל, לא חשוב כמה הוא השקיע, מה היית ממליץ לו לעשות? איי, זאת שאלה יפה. אני יכול להגיד לך שאני, נגיד, היו תקופות שאמרתי, אני לא נהנה מכדורגל, אז א', אתה יודע, עשיתי הפסקה. עשיתי הפסקה כדי לתת לעצמי רגע לטעון, להטעין מצברים, ולראות באמת איך מרגיש לי אחרי זה, ואם התגעגעתי למשחק והוא חסר לי. גם תמיד שאלתי את עצמי, אוקיי, נגיד ואני מפסיק עם כדורגל, מה אני עושה במקום? אם אני עושה משהו אחר, אם אני שמח עם הבחירה החלופית או לא. אני חושב ששני הדברים האלה באמת ביחד יגרמו לך להבין כמה אתה אוהב את המשחק הזה או לא, כדי להבין אם אתה רוצה לוותר עליו או לא. בסופו של דבר, אם אתה באמת אוהב ומחובר אליו, אתה לא תוותר עליו בקלות, כי זה משהו שמאוד קשה לנתק מה-DNA שלך. מהמם, אז יש ups and downs וצריך לברר. גם כשאתה ממש בטופ שלך, אז צריך לדעת לשמור על איזשהו איזון, כי זה לא יישאר לעד. וגם כשאתה ממש בדאון ומפסיק ליהנות מכדורגל, צריך לבדוק, לעשות חקירה פנימית, אמיתית, ואז לקבל את ההחלטות, וזה נכון, אני מתחבר למה שאמרת. לך באופן אישי, בסדר? יש מישהו שהיית רוצה להודות לו, לפרגן לו על זה שהוא לקח חלק בדרך שלך, יכול להיות שהוא עזר לך לפתח את העסק שלך שמצליח היום ברמות מאוד מאוד גבוהות? חד משמעית, אתה יודע, קודם כל, כל האנשים שמ-day one, היו, עזרו, פתחו את הדלת, רצו לנסות לקדם ולעזור כי האמינו בי והאמינו בדבר הזה. כמובן תודה לצוות שלי שמלווה אותי חלקם ממש מהיום הראשון. צלמים, גרפיקאים, אנשים, אתה יודע, מכל הכיוונים וגם בארץ וגם בחול. מירב שעובדת איתי שבאמת עושה עבודה מדהימה ו... הרבה מאוד דברים לא יכלו לקרות בלעדיה, במיוחד בתקופה הזאת. כל מי שהיה חלק בעבר, כל המאמנים שעבדו ועובדים איתנו, שהם חלק בלתי נפרד מההצלחה. כל המועדונים שמשתפים איתנו פעולה, אתה יודע, בסופו של דבר זה כולם. בלי כל הסביבה, אין לנו זכות קיום. זאת אומרת, אנחנו לא יכולים לתת, אבל זה... צריך גם תמיד להודות להם שגם בחרו בנו ו... לעשות ולשמוע על הילדים שלהם ועל הקבוצות שלהם ולתת להם את השירות הטוב ביותר ואת החוויה הטובה ביותר. אז באמת תודה לכולם שבחרו, תודה לכולם שגם יבחרו בעתיד ושאיתנו ולא עוזבים אותנו. וזה כיף, זה ממלא את הלב. מהמם. תספר לנו, אתה לא חייב, רק אם אתה רוצה לחשוף, כי חלק מהדברים כבר שלחת לי במייל וקצת דיברנו עליהם, אז אתה יודע. בוא, תספר לנו על תוכניות עתידיות של סוקר סטארס שלך. אז יש באמת כמה תוכניות מעניינות, וחלקן גם סופר מעניינות. חלקן אנחנו נשמור בסוד, כי זה כל הקסם. אבל באמת יש משהו שגם הזכרתי ככה בחצי מילה בהתחלה, שזה סוקר סטארס קלאב, שזה מועדון שהוא מיוחד לשחקנים ומאמנים שלנו, בעצם לכל מי שלקוח שלנו. והרעיון זה באמת לתת להם איזשהו בית מאוד מיוחד, שייתן להם את כל מה שהם צריכים להצלחה, מעבר לשגרה הרגילה ומעבר לאימונים הרגילים ומעבר לציוד שהם קונים וכל זה, לתת להם גם הטבות ברמה הכספית וגם כל מיני הטבות ברמה שהיא מעבר החווייתית. אם זה דברים שאנחנו מארגנים, נגיד מסיבת השקה מיוחדת שאנחנו הולכים לעשות, או הרצאות והשתלמויות למאמנים שאנחנו מתכננים לעשות, או כל מיני איזה ימי אימון מיוחדים ללקוחות שלנו, שהדברים האלה יהיו כמובן בחינם ללקוחות שלנו. קיבלנו לתת להם משהו בחזרה, על זה שהם נמצאים איתנו כל הזמן, בתקופות הטובות, בתקופות הפחות טובות, שמלווים איתנו, שחוזרים איתנו. יש לנו שחקנים שבאמת אני רואה אותם גדלים וגדלים, גיל 13, ופתאום מתגייסים לצבא, וזה מדהים וכיף לראות, ומאמנים שחלקם היו בתחילת הדרך, ופתאום התפתחו, ומגיע למועדונים גדולים ולהצלחות. אז אנחנו רוצים לתת להם משהו חזרה, ואנחנו ממש בחודש הקרוב נשיק את המועדון ונפרסם, ו... אנחנו נפתח את הדלת גם בהמשך לכאלה שהם גם אולי לא לקוחות שלנו. יש עוד דברים מעניינים. שווה לעקוב. אמן. אז איפה אתה רואה את סוקר סטארס בעוד 3 שנים? מבחינתי, במקום שאנחנו ממשיכים לעשות מה שאנחנו אוהבים, להתפתח תמיד למקומות חדשים, גם מדינות חדשות, גם מוצרים חדשים. ושתמיד ברקע זה יהיה עם אהבה לכדורגל ולספורט ולעשייה, כי זה הכיף הגדול, באמת, לדעת שאתה קם בבוקר ועשית משהו משמעותי במשך כל היום ותרמת וקידמת גם את עצמך ושימחת את עצמך ואת הסביבה שלך,
ולדעת בערב שאתה הולך לישון, שאתה שלם ונהנה, ואתה יודע שמחרה אתה קם ליום חדש, שוב דומה, וזאת הרגשה אדירה. מהמם, כיף גדול. אז תראה, דיברנו גם על למידה, נכון? על התפתחות, על שחקן, שצריך להיות לו סטייט במחשבות של אני לא יודע הכל, ואז הוא לומד, אם הוא לומד ברמה היומית הוא רק מרוויח, הוא משפר את היכולות שלו גם על הדשא, וגם אני יודע, אפילו שזו תוכנית מספר 83 שלי, אוקיי? אני לא, יודע שאני לא יודע הכל, ויכול להיות שפספסתי ויש משהו שלא ידעתי לשאול אותך. אז השאלה שלי היא כזו, היא קצת מורכבת, אבל אתה אינטליגנט, תדע להתמודד איתה, אני בטוח. מה אני עדי טפר שככה הכנתי את עצמי לשידור? לא ידעתי לשאול אותך אל עד, שאתה חושב שכדאי שעכשיו אני אשאל, וגם ניתן על זה תשובה. מה המתכון שלי לתירמיסו? ברור. אוהו, על הכיפק. אשלח לך אותו אחרי זה. מה יכולת לי, מה לא היית שואל? זה מעניין. אתה יודע, בסופו של דבר, לשאול גם מה אני עושה מעבר לכדורגל, ומה מעניין אותי מעבר לכדורגל. זאת אומרת, אני מאוד אוהב גם לצלם וגם לשלב את זה כחלק מהעבודה. אם זה סטיליזם, אם זה וידאו, אם זה כל העולם הזה של הצילום שהוא מאוד מסקרן בעיניי. וגם בהקשר של התירמיסו, אז כל מה שקשור לאוכל. אוכל, לבשל, להכין, ליצור, אתה יודע, בסופו של דבר זה, הכל מתנקז למילה אחת שהיא מעל הכל, זה יצירה. אז ליצור, אני חושב שזה. מהמם. אז זה דווקא, אתה רואה, זה קלוז'ר, כי בחלק הראשון אמרתי, בוא נדבר על הבן אדם, ואתה סגרת עם דברים אישיים של הבן אדם, אני חושב שזה מדהים, באמת. גם התמונות שלכם, האיכויות של הסרטים שאתם מפיצים, אני חושב שזה גם כן חלק מקו המחשבה שלך, כי זה משהו שאתה אוהב, ורואים שזה מושקע ברמה הגבוהה ביותר. אז יפה. ותרמיסו, עוד יצא לנו ככה לנשנש ביחד. תוכנית הבאה שאני אבוא, אני אביא לך מנה יפה. בעבר הבא, אני מזמין אותך תמיד. כל פעם שיהיה איזה פרויקט חדש, משהו גדול, לקראת יציאה, דברים שתרצה ככה לשים עליהם פוקוס, אז בכיף ובאהבה. אז תודה רבה שהיית איתנו. הייתה תוכנית מדהימה לדעתי. אני חושב שמי שהקשיב בכיף, ישלח גם את הילד שלו, נער, למחנה אימונים ביחד איתכם. הוא יודע שהוא מקבל את הטוב ביותר. הוא יודע שיש הקפדה מקצועית. הוא יודע שהוא יחזור עם ערך מוסף. וזו חוויה אדירה. אז היה כיף גדול. תודה רבה. האמת שאני מאוד נהניתי. תודה על ההזמנה. באמת כיף להיות פה, ותודה. תוכנית 83 זה לא הולך ברגל, וזה מדהים בעיניי, ואני מאחל לך גם להמשיך ליצור ולעשות, כי זה כיף. אתה עושה עבודת קודש, אתה יודע, משחקנים, ובכלל בכל הפן המנטלי, וזה תמיד כיף לראות מהצד ולעקוב. וזהו, תודה. באמת, אני תמיד פתוח, וכל מי שיש לו שאלה, תמיד מוזמן לפנות אליי, לשלוח לי מייל, להתקשר. וואטסאפ, פייסבוק, אינסטגרם, מייל, איך שרוצים. אז זה חופשי. כיף גדול, זה מתחבר מאוד לתשוקה, לרצון לעזור, לתת עוד ערך, ולהיות all in. אז כל הכבוד, אדיר. אז תודה רבה. בימי הקורונה עושים ככה, משחקים לפי הכללים, זה חלק מהסטנדרט. אז תודה רבה לכל מי שהיה איתנו, חשיבה מנצחת שעוסקת בפן המנטלי של עולם הספורט התחרותי, שיהיה לכם שבוע מדהים. וכאן, ברדיו החברתי הראשון, אתם תמיד מוזמנים לראות עוד פעם את התוכנית, או בפיד שלנו, בכיף ובאהבה. אז תודה רבה, נתראה בשבוע הבא. הרדיו החברתי הראשון. הכוח חוזר לאנשים.